התחלנו מוקדם הבוקר. תודה אלי. רציתי להכניס סרט, אבל אני לא מספיק מוכשרת. הכנתי מצגת, ואני אולי אנסה לדבר. Sorry to, but all stories have an ending, you know. מצגת שתסכם כמעט 20 שנות פעילות, שהתחילה כשהיינו רק שלד העמותה, עם כמה עשרות חברים, בתקופה שאני נסעתי עם פוסט-פוסט לכל מיני מקומות לגייס קצת, למה שהיה אז רק חזון. כל כך הרבה שנים, וב-1999 היה הכנס הראשון, אחרי 3 שנים של הקמה והנהלה ראשונה. אתם רואים שלא השתנתי בכלל. ב-2004 אחרי חופשה חזרתי להנהלה, וב-2006 בכנס השישי נבחרתי ליושבת ראש, כי נאה דורש נאה מקיים, והעמותה זה חשוב. ארגונים ופיזיותרפיה זה חשוב נורא. ומארגון של כמה מאות, היינו 506 ב-2006, הדרך הובילה לגוף מרשים של 2,200 איש עם אג'נדה מקצועית, ואנחנו מודל לחיקוי ומושא לקנאה וארגון של פרופסיה. עמותה שמובילה אג'נדה מקצועית ופעילות גופנית תמיד צריך להאמר. ריקי בראון היא הראשונה שראתה. כולנו שם היום, אבל כשאף אחד לא ידע, ריקי הייתה, לקחה, הובילה, אנחנו הצטרפנו. וביופסיכוסוציאלי, כשהיו מי שאמר שאנחנו לא פסיכולוגים ואנחנו לא פיזיותרפיסטים, ואנחנו מפתחים תחומים כל השנים ועוד נפתח, ועם אג'נדה שהיא פלורליסטית שצריך הרבה בכל תחום ולא רק אחד, ולתת הזדמנות בבית לקורסים חדשים, ותמיד דואגים להטיל. שנה עשינו את זה עם המדיקל סקרינינג. עם המרצים הכי טובים, לא פעם דקה לפני ששאר העולם גילה אותם. ובאמת, אלה האנשים שכתבו את הספר. ותעצרו שנייה לחשוב כמה צריך להשקיע בכל ביקור כזה, מהרעיון, ההתקשרות, התכנים, הארגון והאירוע. שדרגנו את הכנסים השנתיים, מקום המפגש השנתי של כולם. ופה בעולם הזה מתחילים לדבר על הנושאים החשובים, עם מובילים מהארץ והעולם, שמדברים על אתיקה וחינוך ושינוי פרדיגמות ומחקר ברמה הגבוהה ביותר, ממש רק לפני דקות. וכך מ-2007 כל שנה, אירוע שכולה עוצמה וגאווה עצמית מוצדקת לגמרי. כל שנה, גם האוכל. מקום של רגעים מאוד מרגשים, עם אנשים יוצאי דופן, שהיה לנו הזכות הגדולה לכבד. וברקע כל כך הרבה עבודה אפורה ובאמת קשה. נהלים, ניהול כספי, פטנטים במכנס, גם עכשיו יש לנו מחקרים, אתר מדהים, שהוא לא אחר מודעות של המקצוע, בכתב עת, וצירוף קבוצות עניין שלנו לאלה של הארגון העולמי, ואנחנו רק בהתחלה. ואחרי שהתייעלנו גדלנו, רק אחרי שהתייעלנו, ומנכ"ל כי צריך ניהול המשכים. ואת רוב התקופה הזאת עשינו רק עם מזכירה אחת במשרה חלקית בלבד עם אתי. ופיתחנו שיתופי פעולה רבים שדרשו גם מהם המון עבודה, אבל שדרגו אותנו כשותפים מרכזיים בפעילויות של ארגונים אחרים. ואנחנו רק בתחילת הדרך.
ומיכל משקיעה בזה הרבה מאמץ, ומשיגה הרבה הישגים. והיו את המלחמות הגדולות, אלו ששינו את פני המקצוע. חוק הסדרת העיסוק, זה שאני גדלתי על האמירה, לא יקרה אצלנו. והנושא השתלט על הזמן שלי במשך יותר משנתיים, אין סוף נסיעות, עשרות פגישות, ועדות משנה, תרגילים, עורכי דין, לוביסטים. בחלק מהזמן הזה היו איתי אחרים, ובחלק הייתי לגמרי לבד, ואת קרבות הצעקות שלי עם חבר הכנסת, הפרופסור הנכבד אלדד, אני לא אשכח כנראה בחיים, תענוג זה לא, והיו ימים שהגעתי הביתה ורק רציתי להיכנס למיטה לישון שעתיים כדי להתאושש מהגועל נפש. אותו דבר. אבל זה חוק שיש בו ייחוד התואר וגישה ישירה ואתיקה ומומחיות, ומתוך ראייה של העתיד גם פיקוח על ההכשרה. ובסוף הגיע הרגע ההיסטורי. תסכולים אינסופיים, וכשרבים כבר לא האמינו שיהיה, אנחנו מקצוע מוסדר בחוק, כי אנחנו עשינו, לא חיכינו. אנחנו, הרבה מהאנשים שיושבים באולם, לקחו חלק ותרמו, וסחבו את העגלה הזאת כדי שנגיע לאיפה שפרופסיה צריכה להיות. ואני מודה לכל מי שהיה איתנו במהלך הזה. ב-2008, נסיעה ראשונה לאספה הכללית שלי של הארגון האירופאי, חזרתי עם מתנה. הבאתי את החברות שלהם. ומאז זה, אני לא אגיד את זה, סיפור אהבה שלא נגמר. ולפעמים צריך להתנהג, אפילו אנחנו. ב-2008 הוזמנתי לייצג אותנו בין מדינות בודדות שהוזמנו, לדבר ולספר על מה שאנחנו עשינו ועושים בכנס של הארגון העולמי הקנדי והאמריקאי שנקרא ועידת הפסגה, ואנחנו היינו בין המדינות הבודדות שהוזמנו כדי לספר מה שהם עושים. ובברלין באספת הארגון האירופאי נירה, כל יום הוא צריך לבוא ככה לעבודה עם החליפה של אבא שלו שגדולה כמה ימים, ואחר כך באספת הארגון העולמי, ובכנס העולמי אליו הוזמנתי שוב כדי להציג את מה שאנחנו עושים כדי שאחרים ילמדו, לא בשביל שום סיבה אחרת. במושב שבו נגמרו מקומות העמידה, זה היה מאוד מרגש, אבל מה? שהשאיר אצלי את הרושם ובאמת ריגש אותי, בחור אנגלי צעיר עם אסטות, שניגש אליי אחר כך ואמר, מה שאתם עושים מעורר השראה. מה שאנחנו עושים. והיינו משלחת מרשימה בכנס, ובמהלך השנים גם קיבלנו את הכבוד בפרסומי הארגון העולמי. ולפני שנה נגמר. כל מה שביקשתי זה רק שקט, קצת שקט. כנראה לא יקרה. או שהייתי שיכורה, או שבאמת ניסיתי מאוד להצחיק, כי מישהו שם למעלה הבין את הבדיחה. הגענו להישגים שלו, באמת לא פילגנו להם. אבל היה לזה מחיר, ובסוף מרץ ענבל אמרה לי שהיא ממשיך ככה, לחטוף התקף לב, ואני הרגשתי שהיא צודקת, זה כבר היה בשלב
שאר הפרעות הקצב. כמו שאלי סיפר, זו תקופה מאוד מאוד קשה. היה שיחות שאמרנו, מי חוטף היום את ההתקף. ועוד לא סיימנו את העניין הזה, אבל זה כבר לא במשמרת שלי. ולקראת סיום חשוב לי להזכיר את אלה שבשנים האלה זכינו להוקיר ולכבד. חלקם כבר לא איתנו, למרות שבעצם תמיד יהיו איתנו. וזה רק חלק מרשימת המכולת של מה שעשינו בהישגים שהשגנו. אבל להיות יושב ראש זה לא רק עבודה קשה מאוד. זה לסמן מטרות לפני שיורים את החץ, וכשלא ברור שנצליח להגיע. זה להיות נכון לקבל את האש כשחלק לא מבינים, לא רוצים להבין אולי, כשלא תמיד נכון להיכנס לכל ההסברים, או כשלא הצליח כמו שציפינו, וגם זה חלק מהעניין. זה גם להיות נכון להתחלק בקרדיט, ולא רק עם מי שמגיע לו. עם מי שמגיע לו זה תענוג להתחלק בקרדיט. להיות יושב ראש זה לדחוף ולדחוף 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 את האנשים הטובים, מצוינים ונפלאים, שיכולים להוביל ולעשות ולא תמיד יודעים או רואים איך. זה לאתר הזדמנויות ולהשכיל לנצל אותם. להיות קשובים כדי להיות רלוונטיים. אבל להיות יושב ראש זה גם להישאל בטלפון בשעה 7:15, באיזה שעה מתחיל יום העיון, או איפה חונים, מה מספר הטלפון של זה או אחר, למה לא מכבים את המזגן, למה נגמר הסיכום בשולחן בכנס. להיות יושב ראש זה גם להתקשר לאנשים שאינם בקו הבריאות או שזקוקים לעזרה ולשאול שלומם ולהציע את המעט שאפשר. זה להתקשר למי שמתפוצץ לו משהו ליד הבית ולשאול מה נשמע. זה גם להתקשר למצטיינים וראויים ולבשר להם שזכו בהכרה לראויים, להכיל את ההתרגשות שלהם ולהתרגש ביחד איתם. להיות יושב ראש זה גם הקדנציה שלי לצערי, להספיק חברים שהובילו אותנו שנים. להיות יושב ראש זה גם לעמוד בצד לרגע וליהנות מהדרך המדהימה שעשינו והמקום המפואר בו אנחנו נמצאים, אבל מיד להיכנס לחרדה עמוקה ולא לישון בלילה בשקט בגלל אתגרי העתיד. להיות יושב ראש זה גם להכין כדור שנה ללילה לפני כנס. כל זה, כל הפעילות וכל העשייה נעשתה מתוך שאיפה, רק שאיפה, בלתי מתפשרת להצטיינות. לא 4 שלבים הראשונים בסולם ההצטיינות של אסף אשר, אלא השלב החמישי בלבד, השלב הקשה התובעני, זה שלא לשם פרס אלא לשם הצטיינות. לשם אנחנו מכוונים כולנו, כי אנחנו מספיק טובים, כי אנחנו והמקצוע שלנו פשוט מסוגלים. ואני הרגשתי שזה איפה שנמצאים גם השותפים לדרך, ואני רוצה לציין את המתנדבים, אלה שצריך לשאת על כפיים, אלה שלא רק עושים בהצטיינות אלא גם לשם המצווה, כי שכר המצווה מצווה, זה טוב וחשוב ויפה לתרום למקצוע כחלק מהיום-יום, מהעבודה. זה חשוב והרבה עושים את זה, וזה מרגש. זה עניין אחר לגמרי, כשאנשים מוכנים לתת מזמנם הפרטי היקר כדי לשאת את מה שצריך לשאת, ואנחנו כולנו צריכים לשאת אותם על כפיים כל יום. והם אלה שהיו השותפים שלי, או שאני הייתי שותפה שלהם, והצליחו לחיות עם אמונות אישיות שלי, ויותר מכך עם מה שאני. וכן, כמה מפליע, אני יודעת שזה לא תמיד קל, אבל צריך לזכור שצריך אנשים לא שגרתיים כדי לעשות את היוצא דופן. לפני 8 שנים יצאנו, לא מעט אנשים, למסע. מהמשפטים האהובים עליי, if you build it, they will come. ומה שבנינו, איזה שדה מדהים. באמת כמו שבסרט, שדה חלומות. 2,200 חברים, איתנות ארגונית, כלכלית ובעיקר אנושית, שבאה לידי ביטוי גם בשני מועמדים מצוינים ויוצאי דופן לתפקיד היושב ראש.
עדיפה, שגרה, פרויקטים ומלחמות, ועם הפנים לעתיד. מדורת שבט לתפארת, מושא לקנאה ומודל לחיקוי. ככה מסתכלים עלינו העמיתים שלנו, שלא יהיה ספק ככה. ומה שלא כל כך מזמן היה קשה לדמיין, היום קשה להסביר לצעירים שזה לא תמיד היה. והגיע הזמן להיפרד. How lucky I am to have something that makes saying goodbye so hard. חברי הנהלות, קבוצות העניין, המתנדבים ומנודבים לנושא זה או אחר, אלו שתמיד אפשר לסמוך עליהם, ואלו שרק מדי פעם, אבל בעיקר חברי הנהלה היקרים, איתם חלקתי את העבודה, את השעות ואת האחריות. הם לקחו אחריות. תודה לכם. אחיל הנשק. יצאנו ביחד לדרך, לעשות שינויים. אם מישהו חושב שכשאנחנו מדברים אחד עם השני, אנחנו מניחים בצד את העקשנות שלנו, או את הדעתנות שלנו, הוא טועה. אם מישהו חושב שפתאום נופלת עלינו מתינות או פשרנות, הוא גם טועה. אם מישהו חושב שכשאנחנו מדברים אחד עם השני, פתאום אנחנו יודעים לדבר בשקט ובנחת, בטח ובטח הוא טועה. לפעמים ראיתי שהטלפון שלי מספיק. הוויכוחים שלנו מפוארים, והריבים לא פחות, אבל תמיד זה מסתיים בטוב ובאהבה. כי העניין הוא העניין, ואנחנו אחים לנשק, ואפילו למדנו לסבול אחד את השני במהלך השנה. כשהתקשרו אליי כל החברות ממקצועות הבריאות האחרים, שחשבו להצטרף לארגון שלנו, וקבעו איתי פגישות כדי לדעת איך זה עובד, ושאלו אותה על אלי, הייתי בהתלבטות, אם להגיד להם את האמת, או את מה שצריך. אמרתי להם את האמת ותראו לאן הגענו. והעמותה היא סך כל חבריה, וזה אתם, אנחנו. ואת כל זה אי אפשר לעשות אם זה לא בא מהלב, מזה שאכפת, מאהבה. וזה מוביל אותי לאחרונים חביבים, הכי חשובים, ענבל ואריק, שחיים עם העמותה כבר יותר מעשור, שחיים איתי יום יום, שעכשיו יצטרכו לסבול אותי הרבה יותר שעות,